בפעם הראשונה הייתי המום מהפאר והאושר והנוחות. רציתי להוריד את הנעליים מרוב יראת כבוד, יראת חרדת קודש ממש. אחרי חודשיים קיבלתי את ההבחנה ומגג העולם נפלתי לבור הכי עמוק שאפשר לדמיין. זה בעצם הסוג הגרוע ביותר של ניוון שרירים. הוא הורג מאוד מהר, תוך 3 שנים. לא תרופה. זה בעצם גזר דין מוות. ראיתי את עצמי בתחילת הדרך. פתאום אמרו לי שהיא נגמרת. אז בואו נדבר על למה כדאי להשקיע ב-ALS. אנחנו רואים 120,000 חולים, 30,000 בארצות הברית, 50,000 באיחוד האירופי, 40,000 בשאר העולם, בעיקר יפן. מטרתנו למצוא טיפול ראשון שיעץ או יעצור את המחלה בשלב הראשון. בטווח הארוך למצוא אולי תרופה שתחזיר אותנו החולים למה שהיינו לפני. עכשיו, אני לא חושב שאני אביא את התרופה במו ידיי. אני חושב שאני מסוגל לקרב את היום. כל דקה, כל שנייה יש מישהו עכשיו חוקר בעולם שיכול לצעוק יוריקה, מצאתי. מאוד מאוד מרגש. אנחנו מאוד מאוד גאים בכם. תודה רבה לך. זה מה שאיינשטיין קורא חוצפה שמעוררת תקוות. החיים זה קרן האור שלי. אני פשוט נהנה לחיות. הייתי אומר שהחיים זה דבר נפלא, ואסור לבזבז אף שנייה מהם.